אתם לא פוחדים בסיני, באמת, אין לכם את ה... אתה יודע, יש כמה דברים מפחידים בסיני. מה מפחיד אותך? הדבר הראשון שיש אנשים בו, הם גונבים את המציתים. וואלה. כן, זה הכי... אתה יודע למה? כן, אז מה זה... אתה מביא את הג'ונט, ואתה מגלגל, וקונה גרס, והכל, ומגלגל, ובשעה 12 אתה יושב, מחפש המצית שלך, אתה לא מוצא. למה? כולם משנים. יאללה. וגונבים לך את המצית, זה הכי מסוכן. יחרבטו. ויש עוד משהו הכי מסוכן. נו. שפתאום אתה יושב על החוף כזה ואתה מסתכל לשם, אם אתה מפחד שיש לך כוכב ינפל עליך. וואי, יכול להיות... כן, ותשאל... נפל על מישהו כוכב? הנה, תשאל יובל. יא וואי. תשאל יובל. יובל? כן. הנה, תשאל. היה כזה מקרה? וואלה, אחד הדברים הכי מסוכנים שקרו לי, שנגמר לי הקרם שיזוף. אוקיי. ונגמר לי גם הערק. פתאום נגמר לי הבקבוק באמצע הטיול. זה באמת מפחיד. לא ידעתי מה לעשות. יאללה. כן, תשאל סלאמה. סלאמה, מה הכי מפחיד בסיני? מה מפחיד אותך? באמת. איפה? בסיני. אני ג'בר, לא מפחד. וואי, אתה גיבור. אבל אנחנו... הוא מפחד שהוא נגמר לו בטיון. אנחנו שמענו בישראל... אני מפחד. אחי, מה שמפחיד אותי? נו. אשתי. וואי וואי, הנה גבר. הנה גבר. זה גבר. כל הכבוד. הוא לפחות אומר. מה איתך? מה מפחיד אותך, יא שייח? מפחיד אותו שיקשור גמל שלו ויקום בבוקר לאמצע. אין גמל. כן? השם שלו דולר. וזה הבעתה. יאללה. והם כולם פה מחפשים דולרים. על זה קראת לו דולר? יחר נו. וואלהי. תשאל אתי מה קרה לה. אתי. מה הכי מפחיד? וואו, אתי... הכי מפחיד? רגע, שנייה, אני חייב לתת תיאור. אתי בפוזה מגרה. אל תגידי לי לא, נו, תמשיכי. הכי מפחיד לצאת מפה. הופה, זה וואו. יפה. אז זה השאלה. הופה. כוכב. צולם. צולם. תפסתי. זה הכי מסוכן שאני אומר לך. ראית? ראית? זה הכי מסוכן. זה סימן שאתה אומר משהו ונופל כוכב, אצלנו אומרים זה אמיתי. מה זה אמיתי? בזאב. כן. איזה יופי. זה היה ירוק? ירוק? ראית איזה כוכב? מה? מסוכן, אני אומר לך מסוכן. יאוולי, מסוכן. אנחנו מפחדים שנפל להם טיל, אנחנו מפחדים שנפל לנו את... וואו. מה זה ראית? מה אתה מצביע? לא, סתם, הם חשבו אולי טיל. לא טיל, כוכב זה. כוכב רסמי, כוכב. טוב, וואו. אותי מפחיד זה שאני לא יודע מתי אני אחזור הביתה. אני לא יודע, זה לא יודע. ואיך? יאוול. טוב חבר. באמת תפסת? הצלחת לתפוס? כן. זה לקח זמן. הרבה זמן, אבו נפל בראש? לא, פה בים, מה? נפל לא בראש? יודע. איזשהו... וואלה, יכול להיות שזה... הוא צודק. נפל בשיינה.